אני רוצה לפנות אל אחינו בני ישראל, רחמונים בני רחמונים, עם סיפור שאני מכיר אותו אישית שנים, ואני מכיר את המשפחה, היו שכנים שלי מאנשי עלייה שבירושלים. הוא נהיה חולה, נבח ינמייסה, וסבל מאוד, ואני זוכר שהוא בא לתפילות, המשיך את כל סדר החיים שלו, כמה שהוא יכל, אבל ראו ממש איך שהוא רחמון אל אצלן פויחס ואוילך, והוא נפטר לפני 17 שנים, והשאיר 10 יתומים, 2 מהם היו נשואים, והשאר היו ילדים בבית, ואלמונה נשארה לבד, ולא צריך להסביר לאנשים מה זה אלמונה לבד, שנשארת עם 8 ילדים, צריך לגדל אותם, צריך לפרנס אותם, צריך לפרנס את הבית, להחזיק את הבית, ולהחזיק בית של יסוימים, זה עולה יותר מלהחזיק בית רגיל, ולמי יש פרנסה להחזיק אפילו בית רגיל, אבל האלמונה היא במסירות נפש, ובכוחות מיוחדים, היא ניהלה את הבית, וגידלה את הילדים, וברוך השם בית של תלמידי חכמים, שיושבים ולומדים, ועכשיו היא הגיעה, בסייעתא דשמיא לילדה האחרונה שנשארה יתומה כשהיא הייתה בת 2 ולא הכירה את אבא שלה אף פעם, וברוך השם הגיע עכשיו לחתן אותה עם בחור תלמיד חכם שרוצים להקים בית, אבל כולם יודעים שהיצוא של חתונה זה דבר שגם כשיש אבא ויש אמא קשה לעמוד ביצוא המינימליות, ובפרט פה שאלמונה כבר זכתה לחתן לבד 7 יתומים לפני זה, מבינים מה זה אומר שלחתן 7 ילדים, כמה כסף היא נשארה חייב, כמה חובות יש לה, מדובר במאות אלפים שהיא צריכה לחסות, ואין לה שום דבר, אין הסחול על הדבר, אין לו יצועס לחתונה, אין לו יצועס לכל ההתחייבויות, וכל אחד מבין מה זה אלמונה שסוחבת לבד כל כך הרבה שנים, והגיע ברוך השם לחתן את הילדה האחרונה, איזה זכות זה שמי שיכול לעזור, מי שנותן יד לזה, אין סופק שהקדוש ברוך הוא ישלם לו בכפל כפליים. זה מצווה שאין לתאר לשמח לב אלמונה ויתומה, שמצווה שם הקדוש ברוך הוא יעזור, הם הולכים להתחתן בטס ואופאב, זה יום של שמחה, מי שישתתף בזה, אם ירצה שם, הקדוש ברוך הוא יעזור וישלם בכפל כפליים ויראה ישועס בכל מה שהוא צריך, ויהיה שמחות אם ירצה שם אצל הילדים שלו ואצל נכדים שלו, ועד שנזכה אם ירצה שם לגאולה שלמה במהרה.